104 ימים יש בכל חופשת קיץ ואין שום בית ספר אבל בעיה שחוזרת בכל דור ודור היא איך מבלים בה בכלל אז בואו אם נרקטה נברח משתים נטפס על אייפל גם נגלה עוד דברים שאינם קיימים נעשה לשימפנזה אמבט נגלוש על הגלים, נמציא סתם מתקנים, נציץ לראש של פרנקנשטיין סיכל! נפגוש בנשרים, נחוש מסתי פרחים, נוציא אותה מדעתה פיניאס! כמו שתראו עוד הרבה אירועים, נקרו לפני הלימודים קדימה פרי נשארו עם פיניאס ופרב, איתם עושים חיים נשארו עם פיניאס ופרב, איתם עושים חיים אמא! פיניאס ופרב עושים ספיישל הלווין!